שלום לכם. אני מיכל, זאתי שאומרת לכם שלום, ערב טוב, מה קורה? טוב, היום יש לנו פרק ממש מיוחד בגלל שהיום אנחנו מדברים על פתיח. אם אתם מרגישים ממש עצובים, אז בואו בזכות המחשב תכתבו I love ice cream ותסתכלו פעם I love ice cream I love ice cream I love ice cream. ראיתם אי פעם סרט? ברור שכן. אתם לא זרים אם לא ראיתם. אם לא ראיתם, אז הייתם בוחרים סרט כדי לראות בפעם הראשונה. אבל אם אתם סבתא וסבא ובלי ילדים, זה היה לוקח לכם קצת זמן. איזה סרט לבחור? אינדיאנה ג'ונס או לא, אינדיאנה ג'ונס, אבל איזה אינדיאנה ג'ונס? אינדיאנה ג'ונס 1 או אינדיאנה ג'ונס 2? סבא, אולי תבחר סרט? אני לא מאמין שזה לוקח לך כל כך הרבה זמן. זה לא אשמתי. יש הרבה סרטים, וזאת הפעם הראשונה שאני רואה סרט. ילדים של היום, אין להם סבלנות. טוב, אז הבנתם שיש כאלה שלא בוחרים סרטים כל כך מהר, ויש כאלה שבוחרים ממש מהר. במיוחד ילד קטנות, הן מתות על סרטים קטנים, כאילו של חדי קרן. אמא, אני רוצה את הסרט הזה. כן, אני רוצה את הסרט הזה של החדי קרן שנלחמים נגד הפרברים כדי לדעת מה. פליז, אמא. פליז. לא, בוא נקנה את זה. תקני לי את זה. תראי זה חד קרן. חד קרן. באמת לא קנה לי. טוב, אז ראיתם מה יקרה אם אתם לא נותנים לחיות, לבנים, לבנות, לילדים, בלה מה שמוצא. זה נעשה בלגן גדול, וכולם מסתכלים על הילדה שלא קיבלה אותו דבר שהיא רצה. טוב, נושא שני. אנחנו נשחק היום. מה נשחק? קרב בין מישהו למישהו. וואו. כאן אני נמצאת, זאת מיכל, היא מתכוננת, הנה היא לוקחת את הספוג ועושה, ועכשיו היא וזה מיכל לו. הוא אומר שהוא החתיום של מיכל. יש כאלה שאומרים שזאת מיכל רק עם קומה. פאפאפאם. טוב, זה אני מפלצתו אדום. ואני מפלצתו כחול. אנחנו השופטים של
הקו בין מישהו למישהו. תפסיק לדבר. לא, אתה תפסיק לדבר. זה תקלה קטנה. טוב, אנחנו כאן ואנחנו רואים אותם. טוב, הנה הם. הם מרבצים, הנה. עכשיו הנה מיכל, והנה פבלו, והנה לא. עכשיו הוא מרביץ לזה. אני לא מאמינה, זה קרה ממש צמוד. אני חושבת שאנחנו יודעים מה יקרה עכשיו. לא, הנה מיכל הולכת, וגם מיכל וגם שמה, היא הולכת לשם, הוא הולך לשם, ואז מרביצים. תעצרו את הקרב הזה. הנה היא באה. טוב, אנשים, מי שחשב שמיכל לא באמת היה בן, הוא ממש לוזר. כל מי שחשב שמיכל לא היא בת עם כובע, שמעמיד הפנים שהיא בן, אז ייי, צדקתם. היי פייב. אני מקווה שנהניתם מהפרק הזה. חיבוקים, נשיקות. שיהיה לכם חזר נהדר. תזכרו, אם אתה ילד או ילדה, אם אתה ילדה ששמה כובע כדי להסתיר את השיער הארוך שלה ולהעמיד פנים של בן, ואם אתה ילד שמעמיד פנים ששם בן והוא שהוא ילדה, ואתם עושים קו ביניכם, תזכרו, אחד מכם מבצע, וזה יהיה שניהם. אוקיי, אני חושבת שזה לילה טוב, אני אלך עם שני הפצועים שלנו כדי להגיד להם שזה היה קו נהדר. אני מקווה שיהיה לכם ערב נהדר. פיס. שכחתי להגיד לכם, זה יהיה פרק שני של I Love Ice Cream.